וזה ילד, נזכיר, ילד בן 14. טוב, נגיד עכשיו שלום לסרן אביגיל פיינברג, מ"פ אריש של תוכנית חוות השומר, שלום. בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. ואתם עם הפנים קדימה לטקס סיום טירונות בחוות השומר. נכון, לגמרי, ממש נמצאת פה מאחורי הרחבה. אני בדיוק מגיעה ממעמד טקס מצטיינים שמסיימים היום טירונות בחוות השומר. נראה לי אני אגיד כמה מילים על החווה. למי שלא מכיר, חוות השומר זה בסיס בצה"ל שמגייס לתוכו חיילים, נוער בסיכון ברובו, שמתגייס לשורות הצבא, מתוך אמונה שהצבא שלנו בנוי משלל העם ומכל הקצוות ומכל האנשים, ומתוך רצון לתת הזדמנות אמיתית לשירות משמעותי בצבא. החיילים מתגייסים אלינו, עוברים פה תהליך של בין חודשיים לחודשיים וחצי של טירונות, בשילוב של הרבה מאוד תכני חוסן ולמידה על היכולות והאפשרויות שלנו. מה האתגר העיקרי שלך בתור מפקדת שלהם? מה הקושי העיקרי שצריך לגשר עליו מבחינה מנטלית כמובן? אני אגיד שיש פה 150 חיילים שמסיימים היום, וכל אחד הסיפור שלו, והאדם שלו, והחיים שאיתו הוא מגיע, ובעקבות כל אחד והסיפור שלו והצורך שלו, מגיעים קשיים ואתגרים חדשים. אני חושבת שהאתגר המרכזי הוא לדעת להצליח כל הזמן להחזיק בשני הידיים בין האפשרות להכיל לבין הצורך לדרוש. ולדעת איך הדבר הזה מתכנס בתוך, כמובן, המטרה המרכזית שלנו, שזה גיוס משמעותי של כמה שיותר חיילים לשורות הצבא, מתוך אמונה שצריך את כולם, ושכולנו חלק מהמערך הזה, ולהגן על המדינה שלנו, גם כמובן בגבולות שלה, אבל גם כלפי פנים, באנשים שלה, באיכות שלהם, ביכולות שלהם. אביגיל, אבל יש סיפור שנגע בך באופן מיוחד, שתרצי לשתף? וואו, כל יום זה סיפור חדש שנוגע במיוחד, וכל פעם אני מופתעת מחדש מרגע שאני אומרת לעצמי, טוב, כבר שמעתי הכל, וכל פעם יש משהו חדש שמפתיע אותי. אני חושבת שהסיפור שהכי מרגש אותי זה שאני בדיוק יוצאת ממעמד מצטיינים של אחד החיילים שלנו, שהתחיל את הדרך שלו בזה שהוא לא היה מוכן לעלות על האוטובוס, לא היה מוכן להתגייס, רצה לסרב. הרבה מאוד קצינות, מפקדות שלנו אחרי שיח, הצליחו לגרום לו לעלות על האוטובוס, להגיע לכאן. מדובר בימים ראשונים קשים של באמת חוסר הבנת מערכת ברמה הכי בסיסית, עד לקום וללכת ולחזור ולבקר בבית, ושיח עם המשפחה והורים, והחייל הזה בחר באמת בכוחות עצמו, ובטח בכוחות הסגל כאן, שהוא יחיד ומיוחד, לקחת את ההזדמנות שיש לו בידיים ולעבור פה תהליך, ואנחנו מסיימים היום כשהוא נמצא במעמד מצטיינים, שהוא מצטיין תהליך, מצטיין דרך, ולקראתו שירות משמעותי, וכמובן שיש לו עבר לא פשוט, תיקים, משפחה כן, לא, באמת כל אחד והסיפור שלו, אבל בעיקר הבחירה זה הסיפור. יפה, והוא שכה בך כמפקדת. תודה רבה לך, סרן אביגיל פיינברג. תמשיכו לעשות טוב. תודה רבה. תודה רבה לכם, המשיך יום טוב. כן. מילה שלך, דנית. אני קודם כל רוצה לומר שאני רואה את האייטם הזה, זה כל כך מרגש אותי לראות איך נערים שעברו תלאות, שלא היה מבוגר שיאמין בהם, שהמון פעמים נפלטו